בשביל להדליק עכשיו את המנורה. אני יודע. לא, זהו. אחי, עלים שים על האדום. זהו. לא, אל תשימו יותר. קרש, אחי, קרש. הם עדיין דגים? נכון? שנייה, אני אנסה לקרב אליהם. בוא, תשאיר את הכל פה, שיהיה ככה. אני שונא את הוידאו של הטלפון הזה. זה משהו לנפנף, הייתם אומרים לי, הייתי מביא את הנפנף. נש. בוא רגע, ריקי, נלך לחפש קרשים. תדליק את השיר על יאשה. יאשה אולי יסתכל את זה, אז בא לי... נשיר עכשיו יאשה. הוא ילד כף. מה אמרת אתמול שם? תן לי שלוק. יאשה, תן לי שלוק. אני לא פותח את זה. לא עכשיו. שולף בקבוק, יאשה, תן לי שלוק. אני לא פותח את זה עכשיו. איזה חנון. לא, איזה חנון. ילד כאפות של כולם. איזה חנון. לא, בלדי חנון. בלדי קוסם. אחר כך אומרים, איזה ילד כאפות של כולם. איזה חנון. דקה, אני צריך לציין את האופניים. האופניים! הכתומות, איזה טלפון! הכתומות הכי מסריחות. כי זה פלאפון אחי, זה לאנשי עסקים, זה לא למוזיקה לילד. בוא נשנייה אנחנו טוב, אז אני אשמור על המדורה. אל תהיה בבקשה. יואו, בא לי, נודה ש... טוב, בסדר, אני לא אשים. אני אאסוף קטנים ואני אשים את הקטנים. רגע, לאן אתם הולכים? לא הבנתי. בסדר. יאללה, בוא. שנייה. כן, תשים פה, אני אשים. לא, חלק. טוב, נו, רצה. אז רגע, בוא נשים את זה טיפה ואז נשים במים. לא. חכה, תן להדליק. לא, זה ייתן אש, אחי. עכשיו ישמעו את הפיצוצים, אחי. רגע, תתרחק, יא טמבל, יעוף לך לפנים. אוי, בלעת. לא, עדיין לא, נו. לא. מספיק. למה יש ריח של פלסטיק שרוף כשעושים את זה? לא יודע, כי יש שם פלסטיק. בטח. מה יש שם? סתם, בושקה? מה זה הכחול הזה? נדמה, אתה היית פעם בוולסון? כן. היית בחניה שם, יש שם מלא דברים כאלה מלאים במשהו, לא יודע מה. במים. בשפיך, כן.